לכל הילדים. נעים מאוד, קוראים לי ורדינון. אני שובה וקופצני, גם מצחיק וגם קצת דמיוני. השם שלי הוא ורדינון, השם שלי הוא ורדינון. השואל והחסידה. איפה חבובי? חבובי! חבובי! איפה חבובי? איפה חבובי? איפה הוא? ורדינון, למי אתה מחכה כל כך הרבה זמן? לחבובי. לחבובי, אני מבין. הוא צריך להביא לי את התמונות. אני כל כך סקרן לראות איך התמונות יצאו. רגע, לא הבנתי. אתה מחכה לחבובי או שאתה מחכה לתמונות? אני אסביר לך. אתמול חבובי קיבל במתנה מצלמה. כן, מצלמה. מצלמה ממש ממש משוכללת. הוא אמר שהמצלמה הזאת יכולה לעשות דברים ממש ממש מיוחדים. וואי, אני כל כך סקרן. דברים מיוחדים? איזה מין דברים? אני לא יודע איזה דברים. הוא רק סיפר לי שיש לו מצלמה חדשה ושהיא עושה דברים מיוחדים. והוא שאל אם הוא יכול לצלם אותי. וכמובן שאני הסכמתי. אוי, אני דואג. זה לא נשמע טוב. לא, שוב, אין מה לדאוג. הוא בסך הכל צילם אותי, ואני כל כך סקרן לראות את התמונות. בכל זאת, חבובי אמר שזו מצלמה מאוד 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 מיוחדת. אם כך ורדינון, איפה חבובי? למה הוא לא מגיע? אני לא יודע. אנחנו קבענו כאן להיפגש בשעה 4, והוא כרגיל מאחר. היי, חברים! חבובי, היי, אני כאן! אני כל כך מתרגש לראות את התמונות שהוא צילם אותי. היי, חברים, שלום! חבובי! שלום שוב שפויון שוב, ושלום ורדיצנון! אוף, תפסיק לקרוא לי צנון, קוראים לי ורדינון, אוף! טוב, תביא לראות את התמונות. אני כל כך סקרה לראות את התמונות שצילמת אותי. הבאתי את כל התמונות והן יצאו ממש ממש מצחיקות. זאת אומרת, טובות. שוב, הוא הביא את התמונות והוא אומר שהן יצאו ממש ממש טובות. ורדינון, אתה מוכן? אין יותר מוכן ממני. אני מוכן. אז אני רוצה להציג בפניך את התמונה הראשונה. אחת. שתיים, שלוש! מה זה? מה זה, חבובי? מה אתה צוחק? נו, חבובי, מה זה? אתה הפכת אותי לסבא. אתה נראה כמו סבא. אוי, מה אתה צוחק? נו, זה בכלל לא מצחיק. הוא הפך אותי לסבא. יש לך קרחת. די, חבובי. נו, תראה לי את התמונה השנייה. התמונה השנייה מוכנה. אתה מוכן? נו, בוודאי שאני מוכן. אני סקרן. אני שוב פעם שואל, אתה מוכן? נו, בוודאי שאני מוכן. אני סקרן. אחת, שתיים, ו... מה זה? חבובי! חבובי, מה זה? מה עשית לי? חבובי, אתה עשית לי אוזניים של פיל? נו! מה, אתה צוחק? ורדינון, יש לך אוזניים של פיתה! הוא עשה לי אוזניים של פיל! אוי, ורדינון, זה ממש ממש מצחיק! זה באמת, שוב, גם אתה צוחק! נו, די כבר! אוזניים כל כך גדולות, כמו של פיל!
די, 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 מספיק לצחוק. תראה לי את התמונה האחרונה. אני בטוח שהתמונה האחרונה היא התמונה הטובה והנכונה. אז ורדינון, אתה מוכן? נו, אמרתי לך, אני מוכן כבר מזמן. תראה לי את התמונה האחרונה. אחת, שתיים. חבובי, נו, מספיק עם השטויות שלך. אתה עשית לי צמות? הוא עשה לי צמות כמו של בילבי. נו, מה אתה צוחק? יש לך צמות של בילבי. חבובי, זה ממש לא מצחיק. שוב שוב, תפסיק גם אתה לצחוק, זה ממש לא מצחיק. ורדינון דומה לבילבי. די, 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 נו, חבובי. אמרת שיש לך מצלמה מיוחדת, והמצלמה הזאת בכלל לא מיוחדת. זו סתם מצלמה שעושה שטויות. זו מצלמה שעושה שטויות במיץ עגבניות. אוף, זה ממש מעליב אותי. מה דעתך שגם אני אצלם אותך בתמונות מצחיקות? מה פתאום? על זה נאמר, אל תעשה לחבריך מה ששנו עליך. מה ששנו עליך, אני לא הבנתי שום דבר. הכוונה שאל תעשה לחברך מה שלא היית רוצה שיעשו לך. אני כבר אמרתי לך שזה ייגמר לא טוב. או, ורדינון, אני מבקש סליחה. אני ממש ממש מתנצל. טוב, בסדר, בובי, אני סולח, בסדר. זה בדיוק כמו שקרה בסיפור על השועל והחסידה. השועל והחסידה? אני לא מכיר את הסיפור הזה. מה, חבובי? אתה לא מכיר את המשל על השועל והחסידה? לא, ספר לי, בבקשה. אני אספר לך את הסיפור על החסידה והשועל. השועל והחסידה. השועל והחסידה היו חברים מאוד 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 טובים. מה, כמו שאני ואתה חברים? קצת פחות. בוקר אחד צלצל השועל אל גברת חסידה. צלצול טלפון. מעניין מי זה יכול להיות. אני באה. שלום, שלום. מי שם? שלום, גברת חסידה. זה אני, מר שועל. אני רוצה להזמין אותך לביתי לארוחה טעימה. ארוחה טעימה? הוי, אני כל כך אוהבת לאכול. את מוזמנת לבוא אליי לארוחת בוקר מפנקת. עכשיו? לארוחת בוקר? בדיוק עכשיו אני בדרכי למספרה לסדר את השיער היפה והמיוחד שלי. שיער יפה? השיער שלה נראה כמו פטרוזיליה. מה אמרת? אמרתי שהשיער שלך יפה כמו של הנסיכה סיסיליה. אז אם לא ארוחת בוקר, אז מה דעתך לבוא אליי לארוחת צהריים? צהריים? שועל נחמד. אבל בצהריים אני הולכת לחנות לבחור לי שמלה חדשה. אוי, את כל כך טיפשה, גברת חסידה. התכוונתי שאת כל כך קשה, גברת חסידה. אז מה דעתך אולי לבוא אליי? לארוחת ערב? ארוחת ערב, ארוחת ערב. כן, מר שועל, אגיע אליך לארוחת הערב. ותשתדלי לבוא מהר, לפני שכל האוכל ייגמר. ביי, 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 ביי. אני כל כך מתרגשת, כל כך יפה מצידו מר שועל שהזמין אותי לארוחה. אני אכין לארוחה שהיא לא תשכח.
הערב ירד וגברת חסידה הלכה אל ביתו של השועל. איזה יום שמח לי היום, איזה יום את החסידה אני אסדר היום, איזה יום אני מכין לה הפתעה שהיא לא תשכח. היי, שלום אדון שועל, זו אני גברת חסידה. שלום גברת חסידה, ברוכה הבאה לביתי. ואפילו הבאתי עוגה. הבאת עוגה? אוי אוי אוי, עוגה טעימה עם תותים וקצפת, בדיוק כמו שאני אוהב. תודה רבה. אם כך, זהו ביתך. חייבת לומר לך מר שועל, כל כך שמחתי לקבל את הזמנתך אל הארוחה. אם כך גברת חסידה, הנך מוזמנת לשולחן לאכול מהארוחה הטעימה שהכנתי לך. אשב בשמחה. הו מר שועל, מה בתפריט? הנה לך גברת חסידה, גבינה מותחת מונחת על צלחת. בבקשה. צלחת? איזה כלי הגשה מוזר. אוץ, מה זה? זה לא נתפס. אני לא מצליחה לאכול. תאכלי. אני לא מצליחה לאכול מצלחת. זה כל כך טעים. מדוע אתה צוחק מר שועל? זה לא מנומס. מדוע את לא אוכלת? מדוע אתה צוחק מר שועל? זה לא מנומס. גברת חסידה, הגבינה כל כך טעימה, מדוע אינך אוכלת? מר שועל, ארמומי ותחמן, אני כועסת, זו התנהגות בכלל לא מנומסת. זה היה כל כך טעים, סיימתי את כל הגבינה המותחת שהייתה על הצלחת, ואת גברת חסידה. הגשת לי לאכול בצלחת שטוחה, ועם המקור הארוך שלי אני לא מצליחה. אני כועסת, אני הולכת. החסידה ממש נעלבה מהשועל. היא לא הצליחה לתפוס את האוכל בגלל שהוא הגיש לה את זה בצלחת שטוחה. והמקור שלה, המקור שלה הקשה עליה לתפוס את האוכל. אבל ורדינון, אמרת שהשועל והחסידה היו חברים, למה הוא עשה לה את זה? כי הוא החליט למתוח אותה ולצחוק עליה, אבל החסידה הפגועה לא ויתרה. היא החליטה להחזיר לו בדיוק באותו מטבע שבה הוא פגע. השועל הארמומי לעג לי, הוא צחק עליי, הוא סידר אותי, זה ממש מעליב. יש לי רעיון, יש לי רעיון שילמד אותו לקח. היי, מה זה? צלצול טלפון. מי מפריע לי באמצע הריקוד? כן, מי זה? זו אני, גברת חסידה. גברת חסידה? לא מכיר. רגע, רגע, רגע. רציתי להודות לך על הארוחה. גברת חסידה. כל כך הצחיק אותי שסידרתי אותך.
כל כך חצוף. מר שואל, אני רוצה להזמין אותך אל ביתי, לארוחה. את מזמינה אותי לביתך? לארוחה? את בטוחה? בוודאי. אתה מוזמן לארוחת ערב בביתי. אגיע בשמחה. היא מזמינה אותי לארוחה. השואל כל כך נרגש מההזמנה של גברת חסידה. אבל ורדינון, אמרת שהחסידה נעלבה מהשואל. אז למה היא הזמינה אותו שוב לביתה לארוחה? החסידה החליטה ללמד את השואל לקח. לקח מאוד מאוד חשוב על מה שהוא עשה לה. אחזיר לשואל באותו מטבע, אלמד אותו לקח שהוא לא ישכח. היי, שלום גברת חסידה. שלום אדון שואל. זה בשבילך. צרור פרחים לגברת הכי מיוחדת ביער, גברת חסידה. ברוך הבא לביתי, אל ביתה של גברת חסידה. ביתך כל כך יפה, כל כך נקי, כל כך מסודר. בוודאי הארוחה טעימה במיוחד. אתה מוזמן אל השולחן, בבקשה. בשמחה רבה, אגיע לשולחן. גברת חסידה, אני באמת מאוד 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 רעב. ריח נפלא. אני בטוח שזו ארוחה טובה. מוגשת בצנצנת גבוהה. אבל למה בצנצנת גבוהה? בתיאבון, אדון שואל. מה זה? מה זה? זה לא טוב. אני לא מצליח לאכול. ארוחה כל כך טעימה. אני לא מצליח לאכול! אני כל כך רעב והריח נפלא! אני חייב לאכול את הארוחה! זו באמת ארוחה טובה, אבל גברת חסידה, למה בצנצנת גבוהה? זה הלקח שלך, אדון שואל. תלמד לך, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. אוף, אני כל כך רעב. את סידרת אותי. את סידרת אותי, גברת חסידה. אוי, היא סידרה אותי. זה לא נעים, זה לא כיף. אני כועס. אוי, זה כל כך מצחיק. אוי, זה כל כך מצחיק. אבל למה התכוונה החסידה כשאמרה לשואל, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך? היא התכוונה שאל תעשה לחברך משהו שלא היית רוצה שיעשו לך. או במילים אחרות, ואהבת לרעך, כמוך. השם שלי הוא ורדינון, השם שלי...